זה המקום הראשון בעולם שנשתלו שתילי חוכובה על ידי מאיר פורטי השנה 1961. הראשון בעולם? הראשון בעולם. פה פותח הידע של זנים, איך לגדל, איך להשקות, איך לדאוג להפריה, הכל פה, במקום הזה. רוב הכוכובה היה איפה שהיום המגדלים האלה, נאלצנו לעקור ולעבור מזרחה, זה מה שנשאר, ואת זה רוצים לעקור, זה אסור. למה? זה... מפה התחיל גידול עולמי, אתה נוסע בנגב עשרות אלפי דונם של כוכובה. ישראל היא בעצם היצרים מספר אחת בעולם. עדיין מספר אחת בעולם. בגלל המקום הזה. בגלל, מפה התחיל הכל, מכאן, מאיר פורטי, ויותר מאוחר פרופסור עליזה בן ציוני, יש אפילו זן שנקרא בן ציוני על שמה, והיום בעולם מגדלים את זה, הארץ עם הכי, גידול הכי טוב בעולם זה פה בארץ. במדבר דווקא. במדבר, קיבוץ חסרים, ואם אתה נוסע לכיוון כביש 6 מול בית קמה, יש עשרות אלפי דונם של חוכובה, במקום לפתח תעשיות שינצלו את שמן החוכובה, לייצר מוצרים, כי המוצרים מעמים את הערך המוסף של המוצר בצורה דרמטית. אבל למה לא לעשות גם מוצרים מהחוכובה? בחסרים יש להם מרכז מבקרים על חוכובה, ומספרים איך הם פיתחו את החוכובה. לא הם פיתחו את החוכובה, זה פה, כאן, על ידי מאיר פורטי ועליזה בן ציוני.